גם הייתה צריכה לנקום בגרמנים. זה היה מטרת חיים שלנו. מה ידעת? מה היו הפקודות של המבצע הזה? ידעתי שיבוא רעל שיש לחם פה, למרח אותו ולתת כמה שיותר לאכול, ושיהרגו אותם, שיגמור אותם. באמת הצלחתם להרוג נאצים? כן. הרבה. איפה שרק יכולנו. מאי 1945, סוף מלחמת העולם השנייה, וברחובות חוגגים את ניצחון בעלות הברית על האויב הנאצי. אבל יש קבוצה של ניצולים יהודים שמסתובבים אבודים וכועסים בערים ההרוסות, ומבחינתם המלחמה עוד לא הסתיימה ולא תוכל להסתיים, עד שיקיימו את הצוואה שהשאירו מיליוני הנרצחים, עד שישיגו נקמה. בין הניצולים נמצא יהודי בן 27 עם פנים שרואים פעם אחת ולא שוכחים. הוא מצליח ללכד חבורה של אותם צעירים ולגבש אותם מאחוריו למבצע הנקמה הגדול. שמו היה אבא קובנר. אבא היה נואם בתקופות שאני זוכר הייתי ילד ויושב באיזה אירועים שהיו אלפי אנשים שהיה נואם, לא היו שומעים זבוב. אנשים היו כמו מגנט, כאילו היה מחזיק אותם ככה בנאומים גדולים, בהצהרות גדולות. אביב 1945, אבא קובנר מכנס בבוקרשט בפעם הראשונה את חברי הקבוצה. זהו הערב שאמור לשנות את פני ההיסטוריה. באנו לאותו ערב, ואחרי זה היה דחוס מחברים מאנשים, ובא אבא קובנר והתחיל לדבר על זה שבשבילנו המלחמה לא נגמרה. מה התוכנית שהוא מציג לכם? הוא הציג תוכנית להרוג 6 מיליון גרמנים. אבא קובנר מציג בפני הקבוצה תוכנית מסוכנת וקיצונית, לחדור לתוך מערכת מקורות המים בערים מרכזיות בגרמניה ולהרעיל את מי השתייה, מה שיגרום למוות המוני ללא הבחנה של מיליוני אנשים. חשבנו שלא יכולים לחזור ארצה למדינה שעמדה להיות מדינה יהודית מבלי להתחשבן עם הגרמנים. פשוט. כדי להוציא לפועל מבצע כל כך שאפתני, חברי הקבוצה מבינים שהם זקוקים לסיוע מבחוץ בהכנת הרעל הקטלני. אבא קובנר נוסע לארץ, שם הוא מקבל עזרה מהמדענים חיים ויצמן ואפרים קציר, מי שיהיו לימים נשיאי מדינת ישראל. מישהו ייצר רעל, מישהו מקצועי, אבא קובנר לא הלך כתב פטריות רעל ויצר רקח רעל בבית הפרטי שלו. מישהו מקצועי ייצר רעל והרז את זה בקופסאות או משהו כזה. יהודה מימון לחם במחתרת בגטו קרקוב עד שנתפס על ידי הנאצים והוא עבר לאושוויץ. הוא הצליח לברוח מצעדת המוות וניצל. הגעתי לקרקוב ביום הולדת שלי ב2 לפברואר 45, וזה היה היום הכי קשה בשבילי. אז פעם ראשונה הרגשתי מה עשו לנו הנאצים. וכל היו ילדים שהייתי איתם בבתי ספר, בתנועה, היו לי משפחה נעיפה, ואין אף אחד. אמרתי, אני לא רוצה בפולין, אף רגע. מימון עוזב את פולין ומצטרף לקבוצת נקם. הוא מתמקם באיטליה, ומשם הוא אחראי על מימון המבצע. גרמנים זייפו שטרלינגים. החברים שלנו היו קונים את זה בזול. היו מביאים את זה בתרמילי גף לאיטליה, ושם היו מוכרים את זה. זרוע אחת באיטליה משיגה כסף, זרוע שנייה בישראל דואגת לרעל, וזרוע שלישית בגרמניה מחפשת את הדרך היעילה ביותר להרעיל את מקורות המים הגרמניים. וכך,
אחד מאנשי הקבוצה מושתל כעובד בתחנת טיהור המים. הוא חדר תוך חודש וחצי לאספקת המים של העיר נירנברג. היינו בטוחים שגמרנו את העסק. יוסף חרמץ היה פרטיזן ולחם כתף אל כתף עם אבא קובנר ביערות. כשהוקמה קבוצת הנוקמים, לא היה ספק שהוא יהווה בה חלק מרכזי. כאב לי מפני שלקחו לי את שני האחים, את האבא שלי, את שתי הסבתות ואת שני הסבים. קרוב לי מאוד. ממש רצחו אותם. על מה? עכשיו הכל נראה מוכן. אבא קובנר ובתרמילו הרעל עולה על ספינה בדרכו חזרה לאירופה. אבל אז מתברר שמישהו הדליף מידע על המבצע לצבא הבריטי, והכל משתבש. באיזשהו שלב עצרו את האונייה, שחטות בריטיות, ועלו ואמרו, מחפשים איש כזה וכזה. מישהו אמר לו שמחפשים אותך, ואז הוא הבין שאין לו ברירה, והוא זרק את השק למים. עם השק ובו הרעל, גם התוכנית ירדה למצולות הים. עד היום לא ידוע מי הלשין על אבא קובנר. הטענה הרווחת היא שזה היה היישוב היהודי ברשותו של דוד בן גוריון. צמרת ההגנה, צמרת היישוב, פחדה שיעשה משהו גדול תחת הפן של הבריטים והאמריקאים. הבריטים והאמריקאים התפוצצו, והיישוב צריך את הבריטים והאמריקאים. חברי הקבוצה נחושים לא לוותר, ויש להם תוכנית חלופית בהיקף קטן יותר. לחדור למאפייה שמספקת לחם לשבויים הנאצים, ולמרוח את הבצק ברעל. כשאני באתי למנהל המאפייה, וסיפרתי לו שהחבר שלי רוצה ללמוד איך רופאים, אז הוא שלח אותי הביתה. באתי עוד הפעם, והבאתי שינקן גדול, חזיר, ושני בקבוקי יעש. שוחד עבד, ועכשיו במאפייה בנירנברג עובד חבר קבוצת הנקם. והפעם לא לוקחים סיכונים. מאחר והם חשדו שהעברת הרעל נכשלה בפעם הראשונה בגלל הלשנה של היישוב היהודי, הם מחליטים לייצר את הרעל בעצמם בצרפת השכנה. זה אחותי לפני שחיסלו אותה. זה מכתב האחרון שאני שומר עליו, שכותבים לי שאני תעזור לנו שכבר מצב לא טוב. יהודה פרידמן עבר את כל שנות המלחמה בעיר הולדתו קרקוב. הוא איבד את הוריו ושלוש אחיותיו. בסיום המלחמה הוא כבר חשב לעלות ארצה, אבל רק אחרי שינקום את מותם. אם אז הייתם מצליחים והיו מתים 6 מיליון גרמנים. 6 מיליון, אני לא סופר כמה זה. הייתי מספר עשור, לא היה אפילו חצי מזה. אפילו משהו שעשיתי, לא חשוב. כמה שהוא. ופרידמן אכן ניסה לעשות. הוא היה בחוליה המקבילה לזאת שבנירנברג, והוצב ליד מחנה השבויים הנאצים בדכאו. שם חיכה לאישור לפעול. שם היו רק אססמנים וגנרלים אפילו. 17,000 כמעט. ורציתם להרוג אותם? רציתי להרעיל אותם, בטח. זה כל הפעולה הייתה. ב-13 באפריל 1946 הגיע הרעל מפריז, והפעולה בנירנברג יצאה לדרך. 3 נשארו בפנים. הם ערכו כל הלילה, בערך 2,000 לחמים. כל לחם חילקו אחר כך ל4 חלקים. אז בעצם הרעלתם 8,000 שבויי אס-אס? אני לא באתי אחר כך לספור אותם. כאשר הם ביצעו את הפעולה בנירנברג, אני סידרתי להם שנייה בפלאק, בצ'כיה. אז ראית אותם כשהם הגיעו אחרי הפעולה? כן. מה הם אמרו? היו מאושרים. אחרי ההצלחה בנירנברג, הגיע תורם של פרידמן והחוליה השנייה שהושתלה במאפייה בדכאו לפעול. הכל היה מוכן. גם לחם וגם רעל, פתאום באלנקה. מגיע, תסתלקו. שעלו עלינו. למה? בנירנברג עשו בכל אופן משהו. בסדר, אבל לך יש גם חלק במה שעשו בנירנברג. אתה היית חלק מהקבוצה.
הרגשה שעצמי עשיתי משהו, עצמי עשיתי. אני תמיד יש לי תמונה אבא ואמא, מרסטים אותם והורגים אותם. 3 אחיות, ילדים נהדרים. לא מדבר על כל המשפחה. כל המשפחה בחרקוב. כולם נספו. בגיל 95 ובמרחק 69 שנים, פרידמן עדיין כואב את כישלון המשימה ואת העובדה שלא נקם את מות משפחתו. ויש את מי שהוא מפנה אליו את האצבע המאשימה. שלחו השליחים לארץ שידאגו שאנחנו ניכשל. למה? למה? בן גוריון לא רצה לעשות את זה. אתה עדיין כועס על דוד בן גוריון שהוא לא נתן לכם להמשיך? כן, לא רק בן גוריון, בטח. אבל בן גוריון חשב שאם תמשיכו עם המשימה, אז לא יהיה אישור להקים את ישראל. מה אחד השני? מה אחד השני? שמעללים כמה גסטאפו, מה ששם, שזה אססמנים, אז מה קורה? מה קורה? לתחושת ההחמצה שמלווה עד היום את פרידמן, שותפים גם חבריו מהפעולה בנירנברג. הם חשבו שהמבצע שלהם ירעיד את העולם, אבל הם טעו. למחרת היום היו מודעות בעיתונים. היו 400, היו 800, היו כל מיני מספרים. ויש גם דיווח בניו יורק טיימס שנפגעו 1,200 איש. לא כתבו שמתו. אז בעצם אתה לא יודע כמה אנשים מתו כתוצאה מהרעל שמרחתם על האמנות להם. כן. כשעשינו פעולה עם כמה מטר, אני לא יודע. האינטרס האמריקאי היה לא לספר לעולם מה קרה במחנות השבויים הנאצים שהיו בשליטתם, על כך שהורעלו אנשים במשמרת שלהם, ולכן עד היום אנחנו לא יודעים מה היו תוצאות הפעולה. חברי קבוצת נקם נשארו מלוכדים כל השנים, והדבק שמחבר ביניהם הוא העובדה שניסו ביחד לעשות היסטוריה ולהשלים את מה שעבורם היה משימת חייהם. אתה חושב היום שזה היה הדבר הנכון לעשות, מה שעשיתם אז, לנסות לצאת למסע נקמה אישי בנאצים? אני שלם לגמרי.